הגאון רבי ישראל זילברברג, מחבר הספר צבי וחמי, יושב ראש האיגוד העולמי להפצת תורת זרע שמשון, לכבדו לשאת את המסע המרכזי. ברשות הציבור הקדוש שהתאסף כאן ביום ו' אלול, יום ההילולה של רבינו הקדוש רבי שמשון חיים ורבי נחמן מיכאל נחמני. בספרים הקדושים מובא שנשמת הצדיק משתתפת בסעודת ההילולה. נשמת רבי שמשון חיים ורבי נחמן מיכאל, שאי סביב עינייך וראי, כולם באו נקבצו לך, כולם התאספו לכבודך, לכבוד הנשמה הקדושה שלך, שעזבת את העולם ולא השארת שום זכר בעולם, ואת בעצמך בכית על כך, כמו שכל אחד יכול לקרוא בהקדמת הספר זרע שמשון והספר תולדות שמשון. אני לא יכול לשכוח את הרגע המרטיט הזה כשהגשתי את הספר לגאון הגדול המקובל רב דוד בר-צבי שליט"א, שהשם ישלח לו רפואה שלמה ובריאות איתנה. והוא פתח את הספר והוא קרא את ההקדמה של המחבר כשהוא הגיע למילים ואנוכי הולך ובוכה ומר לבבי על כי בן אין לי, הוא פשוט התחיל לבכות, פשוט חש את הכאב של המחבר ועיניו ירדו דמעות. ועכשיו כשאנחנו עומדים כאן קרוב ל-250 שנה לאחר פטירתו, מתאספים ציבור כל כך גדול, ציבור כל כך מגוון, מייצג את כל חלקי הציבור הנאמנה, שכולם מחוברים לספר זרע שמשון. כולם מתאספים כאן וכולם מרגישים תלמידים של מחבר הספר. ייתכן מאוד כי מאז פטירתו של המחבר, פטירתו של רבינו זרע שמשון, לא הייתה התאספות כזו בעולם. התאספות כל כך גדולה של יהודים שכולם לומדים את הספר. בין הציבור כאן יש מגידי שיעורים שמוסרים שיעורים בפני מאות אנשים. יש כאן אנשים שמסיימים כל שבוע את כל הדרושים שבספר. אני לא יודע כמה מחברים זוכים לכך. וההתאספות הזו היא ההתאספות המרכזית, אבל ההתאספויות האלה משנה לשנה גודל. וכמו שאני יכול להעיד על כך שרק היום התקשרו אליי בכל כך הרבה מקומות אנשים שרוצים להתאסף התאספויות קטנות, ללמוד בספר, ללמוד משניות, ממש בכל חלקי הארץ והעולם.